אם מדברים על יוכי ספציפית, היא הגיעה עם רקע של צורפות, של תכשיטנות. בסדר, וזה, אני חושב שדברים האלה דווקא אמרו לה משהו, לאן היא רוצה ללכת, לאן היא צריכה ללכת הלאה. אני חושב שהיא מעוניינת בחומרים חדשים, או לפחות לא חדשים, אלה שפחות משתמשים בתחום. היא מתעניינת בכל מיני ניסיונות עם חומרים האלה. לפעמים זה ניסיון קשה ולפעמים זה הצלחה בניסיון, אבל עניין של חומר חדש וניסיון לצקת לתוך חומר הזה רעיונות פלסטיים שיש לה מאוד מעורך, אני חושב שפה היא בסדר גמור. כשהחלטתי מה יהיה הגודל של הפסל, אז הגדלתי את הצילום, בחרתי את הסקיצות שמעניינות אותי, שהיו נראות לי הכי מעניינות, והתחלתי לעבוד עם האלומיניום על הצילום הגדול. עכשיו, המעניין הוא שחלק גדול מהפסלים, את האלומיניום עשיתי אצלי בבית על השולחן בצוק איתן, כי זו הייתה עבודה שיכולתי לעשות בבית, וזה היה מרתק, כי עם כל ה... פשוט שם הייתה היצירה ממש. שם עשיתי את הקו, מה בא מתחת למה, מה בא מעל מה, איך זה ייראה, ואז הקמתי את הפסל. תוך כדי העבודה, מאיפה בא הסרט, תוך כדי העבודה החלטתי שהתהליך הוא מאוד מאוד מרתק, שבעצם הרגשתי שאני המצאתי אותו לבד, ואמרתי, טוב, את זה אני צריכה לתעד. וצילמתי תוך כדי עבודה קטעים מתוך הפסלים שהיו לי, וכשהחלטתי לעשות את הסרט, הנה, כאן רואים את האלומיניום, שזה כבר הפסל שיורד, זה ממש הבסיס של כל הפסל, זה השלד. וכשהחלטתי לעשות את הסרט, נתתי לאומנית וידאו את כל הצילומים שלי, ואמרתי לה, תפכי את זה לסרט, וברקע תשימי זוג רקדנים, שיתנו את האווירה של של העבודה. והסרט הוא... אני נורא נורא שמחה שעשיתי את הסרט, כי הוא נותן לי ממש את כל האווירה של תהליך העבודה, וגם הרבה אנשים שבאים לכאן שואלים, מה זה החומר, מה זה החומר? בבקשה, הנה החומר. אין חומר, יש חומרים ויש תהליך. הנושא של תנועה מרגש אותי מאוד, וזה... כן, ותמיד אני מאוד מאוד מתרגשת כשאני רואה על הבמה את הרקדנים. זה עושה לי, אני רואה בזה עולם ומלואו, אני רואה בזה אנרגיות מיוחדות, אני רואה בזה מה עובר לו בראש, וזה עושה לי, אני לא צריכה להתחבר לחיים שלי עצמם, זה משהו שאני חובה ואני רוצה להעביר את החוויה. יוכי מדברת על, תנועה. העבודות שלה הן תנועה, ובעיקר זה כל פסל הוא, זה פסל בקו, קו תנועה כזה, שבאיזשהו מקום אפשר להגיד זה רישומי תנועה, או זה קו רישומי כזה בחלל. עכשיו, מכיוון שזה פיסול, אז המחשבה הראשונה בדרך כלל שמציגים פיסול זה על סטנדים וכו'. קשה היה מאוד לעשות כזה דבר, כי לפי התפיסה שלי גם, בכל מקרה, הסטנד הוא הופך להיות אלמנט מאוד דומיננטי, ואז לוקח את הפוקוס מהעבודה עצמה. הפתרון כאן היה של ליצור במה, מכמה תרתי משמע, מה שנקרא. זה במה מצד אחד כמצע
להניח עליהם את הפסלים, ומצד שני במה, כי בעצם יש פה תנועה על במה, ובאיזשהו מקום המעניין פה שהצופה הוא כמו שבפסל אתה צריך ב-360 מעלות צריך להסתובב, אז כאן אתה יכול להסתובב וגם לעבור באמצע, כי יש פה איזה שביל אמצעי שיכול לחוות את הפסל מכל צדדיו ואפילו מהגובה, כי הבמה היא לא גבוהה מדי, ואז אתה יכול באמת לראות את כל הפיסול. שיושבים בתוך הפסל, כשהבסיס שלהם זה השלד של האלומיניום, זה קטע שברור היה שזה יוכל לנוע כל הזמן. וכשזה נשאר כזה זז, אז זה חלק ממה שאני רוצה להביע. זה חלק מה... זאת אומרת, עדיין יש פסל שעומד, שככה לימדו אותי שפסל חייב לעמוד, אבל הוא גם יכול לזוז, והתנועה ממשיכה. והאמת, כשאנשים נכנסים לכאן ושואלים ממה זה, מה החומר, וזה נראה להם כאילו שזה ברזל, אז אני אומרת, לא, אבל ברזל לא יכול לזוז, ואז אני מראה להם איך זה זז. אותו דבר גם עץ, יש אנשים שחושבים שזה עץ, גם עץ לא יכול היה. הגמישות היא כתוצאה מהחומרים שהם קלים, והפלסטיק שהוא בעצם רק כיסוי, הוא נותן לזה את היציבות, מצד שני הוא משאיר לזה את כל התכונות האחרות שיש לפסל. אבל אתה ראה גם שקהל יניע את זה? זאת אומרת, אפשר להזיז את זה? אני יכול... כן, תראה, האמת שזה רגיש, וכשאנשים באים אז אני פוחדת שנוגעים בזה, אבל אני מראה את זה, שזה לא קורה כלום. שאם נותנים, מזיזים את זה, זה זז וחוזר לעצמו. שעשיתי, על כל פסל כזה יש לי 3 או 4 סקיצות שכל אחת נתנה לי צורה אחרת, למרות שזה התחיל מאותו דבר ומאותו דו מימד, אבל בתלת מימד תלוי איפה העברתי את הקו על מה, ואז כשפתחתי את זה לתלת מימד קיבלתי משהו אחר, ומתוך זה בחרתי. עכשיו, למה בעצם היה חשוב לך שיהיה קו אחד רק? למה אין בעצם מספר קווים שמשתלבים? כי רוב הפסלים הם קו אחד רק. נכון, הם כולם קו אחד. למה? מה הסיפור של הקו הזה? הם כולם קו אחד שמתחיל בנקודה ומסתיים בנקודה. זה הזרימה. הזרימה. זה הזרימה של האנרגיה בתוך הפסל, בתוך גוף הרקדן, ואין תקיעות, אין חיבורים. זאת אומרת שאין צמתים. הקו היחיד אצלך בעצם הוא חלק מתוך אותה פרשנות של הזרימה. של הזרימה. של המיידיות, הייתי אומר. נכון. כן. הקוויות העגולה זה אני. בכל מה שיצרתי, בכל מה שעשיתי אי פעם, בכל מיני תחומים, תמיד יש לי את התנועה הזאת. את הקוויות העגולה הזאת. את רואה את התכשיטים פה? כשאת מסתכלת על זה, את רואה... לא, אני אראה לך את התכשיטים. קודם כל, התכשיטים שלי היו... מאוד גושיים, אבל הקווים, גם הקווים לא, התכשיטים שלי הרבה יותר גיאומטריים. יש לי איזשהו סוג של אמביוולנטיות בעניין הזה, כי למשל כשאני רושמת ממש, תמיד יש לי את הקווים האלה, הישרים. מצד שני, בזמנו עשיתי גם טכניקה של עבודה שלא מוכרת פה בארץ, קוראים לזה תחרת צלילים. שעשיתי, ושם גם כן זה סוג של ציור שעליו אתה עושה את התחרה, וכל הקווים היו עגולים. אז יש לי את זה פעם ככה ופעם ככה. פה הקטע הזה, אבל זה כנראה חלק מהתנועה בגלל שזה מחול, שזה כאילו הרכות הזאת והתנועתיות, וכי כשאתה עושה קו זה לא תנועתי, זה נוקשה וחזק,
ופה, בגלל הנושא של המחול, זה הביא אותי לקטע של הקווים היותר מעוגלים ורקים. כיוון שהפרויקט היה, האמת שכשהתחלתי את הפרויקט, אולי כמה חודשים אחרי זה הסתבר לי שאני חולה. אוקיי. אבל לא התייחסתי לזה. זאת אומרת, לא, זאת אומרת, התייחסתי למחלה, אבל המשכתי את הפרויקט כאילו לא קרה שום דבר. וכן, בסופו של דבר, זה בא ביחד. זאת אומרת, זה מה שהחזיק אותי בתקופה הזאת, שהיה לי למה לשאוף. וזה שזה פרויקט משמח, זה אפילו מרגש אותי עכשיו שאתה אומר את זה, ואני לא חושבת על זה, אבל כן. זה, אבל זה כנראה משהו, אני מאמינה במה שצריך לקרות קורה. חשבת מה הולך להיות, מה הולך להיות העתיד שלהם? זה מטריד אותי מאוד. קודם כל, שניים או שלושה מהם יהיו אצלי בבית ואצל הילדים שלי. ואני מקווה שאני גם אמכור כמה. אני אשמח מאוד שזה יעמוד בבית וייתן להם את התחושה שרציתי להביע. את השמחה הזאת שאתה אומר, את התנועה. אני חושבת שפיסול, בעיקר בארץ, אני לא מכירה בחוץ, זה לא משהו שאנשים נורא נורא אוספים. ואני חושבת שלדעתי זה מביע לפחות כמו ציור, אם לא יותר.